אז איך מרכיבים שולחן איפור המנס? פותחים את הקופסה, פורסים את הברגים ומומלץ גם מברגה של איקאה. לוקחים את משטח השולחן ומבריגים 15 ברגי הצמדה. לוקחים את הצלעות התחתונות ומחברים למשטח, מוסיפים 4 רגליים ומניחים בזהירות את משטח הזכוכית. מחברים את המגירות ומרכיבים את הראי, מצמידים לקיר ויש לכם המנס. Ha ha ha!